אחת, מה שקרה היום הוא לא רק מתקפה עלינו, אני חושב שגם צריך להבין אותו כסתירת לחי לציבור. מאות אלפי ישראלים, קיץ שלם, אמרו שהכנסת שלהם צריכה לעסוק בחינוך, דיור, רווחה, בריאות, שוויון. הכנסת חזרה לעבודה, ולא חלפו יומיים, וחזרה לסורה לקדם חקיקה גזענית, מתקפה על חופש הביטוי, מתקפה על ארגוני זכויות אדם, כל האג'נדה הזכורה לרע ממושב הכנסת הקודם. הדבר הזה הוא לא רק בעייתי עבורנו, זו מתקפה על יסודות הדמוקרטיה בישראל, כולל בית המשפט העליון, כולל הארגונים, כולל חופש הביטוי, לכל רוחב החזית. וכמה תיפגעו? זאת אומרת, כמה מהתקציב שלכם הוא תקציב מממשלות? כן, בסדר, אני חושב שזה עומד על משהו שהוא בין 15% ל-20%, אבל גם עוד חשוב לנו לבוא ולהגיד, אנחנו באים לכל המהלך הזה ממקום של נחישות. שום דבר לא ישתיק אותנו, חוץ מ... ביום שיהיה כבוד מלא לזכויות אדם, ואז אין לנו מה לעשות. כמו שגם שום דבר לא ישתיק את בצלם, חוץ מאשר כבוד לזכויות אדם של הפלסטיני וסוף לכיבוש. וחלל, כנ"ל לגבי כל אחד מהארגונים האחרים. אנחנו נמשיך לפעילות שלנו. מה הפרופיל הפוליטי, המצב הפוליטי של העמותה שלנו? מי ייסד אותה? מי יזם אותה? זכויות אדם זה דבר שהוא מעבר לפוליטיקה. לא זכויות אדם, מי ייסד את זה? אתה הגדרת קודם את האג'נדה האמיתית פה, שהיא למי רוצים להפריע. שורה של משפטנים בזמנו ירושלמי, אני בגילי הצעיר כבר אינני זוכר את שמו של מייסדי העבודה, שנה הבאה, שנת ה-40 לעבודה, זה כבר לפני אי אלו שנים. וברבות השנים, מה שכולנו עשינו זה היה לבנות ארגון זכויות אדם מפואר, שעוסק בכל קשת זכויות האדם בישראל, וקצר הישגים רבים. והסימון הזה של הארגונים שרוצים, שמפריעים לממשלה, אם הייתה ממשלה משמאל, היינו מפריעים לה. הייתה ממשלה מימין, היינו מפריעים לה. כל פעם שיש ביקורת של זכויות אדם, זו עבודה יותר. הדבר הבולט ביותר, הפעילות של האגודה לאורך הקיץ. כל נושא מחאת הצדק החברתי, לאגודה מומחיות רבה בנושאים הללו. לא סתם כל כך הרבה ישראלים הרגישו שהפערים החברתיים כאן זועקים לשמיים. באיזה אופן טענתם? המומחיות שלנו. אנחנו הרצינו, קיימנו למעלה מ-100 ארצות ומעלים ברחבי המדינה, מעלים שביקשו להשתיק אותם, לפנות אותם, עיריות שרצו לסלק אותם, אנחנו פעלנו משפטית כדי למנוע את הדבר הזה, תהליכים של העצמה, עבודה עם פעילים. במה באו לידי ביטוי במאבק הזה שלכם, מה שנקרא זכויות האדם? זכויות האדם להפגין או זכויות האדם להיות עשיר כזולתו? אני חושב שמה שיפה בזה, שזה גם וגם. זכויות אדם זה גם צדק חברתי, וגם חופש ביטוי, כל קשת זכויות האדם, וזה בדיוק המהות של העבודה. אבל זה הגדרה לך, צדק חברתי זה הגדרה חובה ביותר, מה שבעיני האחד הוא צדק חברתי, בעיני האחר הוא עוול חברתי. נכון, אבל... אז יש לכם עמדה, כלומר, עמדה היא פוליטית. בסדר, זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. ככה צריך, וטוב שיש על מה להתווכח, אבל אני חושב שאפילו בתוך המתחם הזה, יש דברים שכל אדם הגון יסכים עליהם. אם יש פערי בריאות בין מרכז ופריפריה בישראל, ותוחלת החיים של תושב גבעתיים היא עשור יותר של מישהו שגר בבאר שבע, הדבר הזה הוא פגיעה בזכויות אדם. ואם המערכת החברתית-כלכלית עובדת בצורה כזו, שהפערים הולכים ונהיים גדולים יותר ויותר, ועשרות אחוזים מהעובדים בישראל הם אנשים עניים, הדבר הזה הוא פגיעה בזכויות אדם.